אהלן חברים, מורדי ממשטרת מרמלשטיין, ואני עושה היום סרטון שמטפל בשני נקודות. אחד זה, הרבה שואלים אותי לגבי הגיפור של המנגו, כמה פעמים, כל כמה, מתי יוצרים, מתי יודעים וכולי. אז אני עומד פה ליד העץ מנגו של אחותי, שגופר לפני חודש. בערך חודש, ועד לפני כמה ימים הסתכלנו על העץ והכל היה נראה בסדר, אבל בימים האחרונים התחיל שוב פעם כמכון להיכנס לתוך הפרי. אפשר לראות פה הענפים, בדרך כלל הענפים החיצוניים פחות יהיו נגועים, אבל הענפים הפנימיים ששם יותר הלחות מצטברת יותר והשמש נמצאת פחות, אז יש יותר סבירות להתפתחות של קימחון, ויש פה חזרה של הקימחון, לכן אנחנו נמליץ לבצע גל נוסף של גיפור. אנחנו כן יודעים להגיד שהעץ נראה נהדר, כמות הפריחות הנקיות והטובות הן יפות מאוד. אם נסתכל על העץ מרחוק רגע, בואי שנייה רגע אחורה, אנחנו נראה את הצבע הכללי של הסיפור הזה, צבע קרמי מאוד יפה. כשנכנסים פנימה באמת רואים את זה. אנחנו ניקח רגע עץ פה שנמצא ליד, ובכוונה השארנו אותו לא מגופר, כבר בתמונה הכללית מרחוק, אני לא יודע אם צריכים לראות את זה, אבל העץ הוא הרבה יותר נגוע, הוא לא טופל בכלל, הוא מלא בקימחון גם בענפים חיצוניים. וזה עץ שיניב הרבה פחות פרי. אלה שני עצים שנשתלו באותו זמן כמעט, פחות או יותר. ובעצם ההתפתחות שלהם היא שונה לגמרי בעקבות פעולות שעשינו על העץ הזה, כמו לובן, הקפדה על ברזל, הקפדה על דשן, גיזומים בתקופות נכונות וכו', לעומת עץ שככה סתם עומד. אז שוב פעם, לשאלתכם, אפשר לבצע חזרות. אנחנו ממליצים פחות או יותר ככלל אצבע לדעת מתי עוצרים. ענפים שנראים לכם ענפים שכבר מניבים פרי, אלו ענפים שאפשר לעצור עליהם. יכול להיות מאוד, הגיוני, זה מה שיקרה גם, שחלק מהענפים יקדימו יותר, וחלק מהענפים יאחרו, ולכן אפשר לעשות בנגלה השנייה או השלישית. כרגע אפשר לגפר את כל העץ, אבל גם בנגלה הבאה אם יהיה צורך. הענף הזה לא דומה לענף הזה, שהוא ממש פריחה צעירה ולא בזמן ההבשלה. עוד סימן, אני לא יודע אם מצליחים לראות את זה, עוד סימן שכדאי ככה לדעת ולהכיר, זבובים על הפירות. אם תסתכלו ותראו זבובים על הפירות שלכם, זה סימן שכנראה יש צורך בטיפול, כי הם מאוד נמשכים לסיפור הזה. אם אתם רוצים להתייעץ איתנו לגבי אם העץ שלכם מתאים לטיפול הזה, לא מתאים וכולי, אתם מוזמנים לפנות אלינו ונשמח לעזור, מורדי וצוות המשטרה.